Shalom Rachel. Seit dem Überfall der Hamas am 7. Oktober befindet sich Israel wieder im Krieg. Zuallererst die Frage, wie geht es dir aktuell? Bist du in Sicherheit? אני מרגישה לא כמו כל אדם רגיל, כי לי יש סיפור חיים אחר מאשר אני נזכרת כשבאו לקחת את המשפחה שלי מהבית, ובדיוק עכשיו עושים אותו דבר, אבל לא עם המשפחה שלי, כבר איננה בחיים. אני סומכת על הצבא שלי, אחרת הייתי מבוהלת מאוד, כי סך הכל אני יודעת שהעם שלי יעשה את הכל בכדי להגן עליי, לא כמו שהיה פעם שלא הגנו עלינו. Du lebst in Haifa, nur wenige Kilometer von der libanesischen Grenze entfernt, wo die Hisbollah Raketen auf Israel abfeuert. In deinen Erinnerungen beschreibst du sehr anschaulich, wie du nach deiner Auschwitz-Erfahrung als Teenager als personifizierter Seismograph alles Grauen in der Welt unmittelbar spürst und aushalten musst. Was hat der 7. Oktober mit dir gemacht? Kommen jetzt die Albträume der Vergangenheit wieder hoch? מאוד קשה לתאר את הרגשות הנוראיות שלי. בפעם הראשונה שאני ראיתי, ששמעתי שלקחו מהבתים אנשים עם ילדים, עם תינוקות, חזרתי בחזרה אחורנית. זאת אומרת, כאילו עכשיו לוקחים את המשפחה שלי, והכאב הזה, הפחד הזה, לא יכולתי להירדם. זה כל הזמן חזר, לא מה קורה היום, אלא מה קרה גם אז. זאת אומרת, אז הגיע היום בחזרה, האם זה ייתכן? זה לא יכול להיות. אז אין לי ברירה, אלא לסמוך רק על הצבא שלי, על האנשים שלי. כי כשיצאתי מאושוויץ, סיפרתי קטן, אז הם אמרו, אבל איפה העם שלך? שום דבר לא עזרו לך. זה היה לי בושה, ממש בושה. היום אני מרגישה פחד שזה יחזור בחזרה, ושוב לא יהיה מי שיגן עליי. In den Reaktionen der Leserinnen und Leser deines Buches wird eines deutlich: das Staunen darüber, wie du das absolute Grauen in Auschwitz und 3 weiteren Konzentrationslagern, den Verlust deiner Eltern, ein Großteil deiner Familie ohne Verbitterung überwinden konntest. Du sagst, du bist wieder ein glücklicher Mensch geworden. Kannst du in wenigen Sätzen erklären, wie du das gemacht hast, wieder glücklich zu werden? אני הרגשתי את כל הדברים האלה חיוביים, ושזה לא יכול לקרות עוד פעם. והרבה תקווה היה לי, ובאמת דיברתי תמיד עם הילדים שלי, ועם אנשים. זה לא יכול לקרות עוד פעם. והנה פתאום אני שומעת שנכנסו לבתים ולקחו את המשפחה, אל תדרשו ממני שאני אחזור בחזרה פעמיים, זאת פעם שאני עברתי, ופעם שזה יכול לקרות עוד פעם. אז שזה יכול לקרות עוד פעם, זה כבר קשה לי להיות אופטימית. אבל אני צריכה לחזור בחזרה לעבודה נפשית שלי, שאני אהיה כבן אדם הקודם, להיות חיובית ולעזור לאנשים כמה שאפשר. זה מה שקיבלתי בבית, בזה אני רוצה להיות בחזרה. Kann das jeder wieder glücklich werden, wenn er sowas erlebt hat, wenn er ein Trauma erlebt hat, eben nicht nur Auschwitz?
sondern wenn er persönliche Tiefschläge erlebt hat, kann jeder wieder so an sich arbeiten, dass er wieder glücklich werden kann? סליחה, אתה אדם מאוד חכם, ואתה יכול להבין שאין כל אחד יכול. יש כל אחד יכול לנסות, אבל לא כל אחד מצליח. זה אתה יודע את זה, שלא, אין כל אחד, לא קיים. אבל כשאני פוגשת אנשים, שהם המכרים שלי, החברים שלי, הילדים שלי, זה אני משדרת שאני לא שונאת. אני אינני נקמנית, אני לא אוהבת את זה, זה לא מתאים לי. אז לכן אני צריכה להיות, לשלוט בעצמי, שאני לא אשקע, שאני לא אפול, שאני אהיה חזקה בכדי לעמוד נגד שנאות. Dein Buch heißt Ich habe Wut und Hass besiegt. In Deutschland heißt es so. In Deutschland, in vielen westlichen Ländern, in der Welt hat man den Eindruck, dass Wut und Hass gerade wieder Hochkonjunktur hat. Was können wir oder wie können wir uns ein Beispiel an dir nehmen? Hast du einen Rat für uns? לגביי, רק בהידברות ושקט. להבין אחד את השני, אפילו שהוא שונא, אז תביע את זה, לא במעשים, לראות בהם, אלא לדבר. אנא, הפסיקו אנשים לדבר, הם רק מדברים בשנאה, וזה כאילו משהו, זה פותר להם את הבעיה, זה רק מגביר את הבעיה. באמת, אני מסבירה לאנשים האלה. למה השנאה יכולה להוביל? לאן באמת השנאה יכולה להוביל? יש להם דוגמה. היום, לא רק מה שהיה על אז, אלא אז חזר בחזרה. תבינו, אתם סך הכל בני אדם עם יכולת ההבנה, שזה לא יכול להיות כל פעם שלא מוצא חן בעיני השני, אני צריכה לראות בו. איזה דבר זה? Letzte Frage von mir. Hast du noch Hoffnung, dass der Krieg in Nahost irgendwann gelöst werden kann und Palästinenser und Israelis eines Tages friedlich zusammenleben können? Ich weiß, eine große Frage, aber vielleicht hast du eine Idee für die großen politischen Führer in der Welt, die diese Frage ja offensichtlich nicht richtig lösen können. רק לחיות עם תקווה לא נצליח. אבל הם יהיו ידברות, שאחת יתחיל בשקט לדבר, השני חייב להחזיר בחזרה את השקט, אבל אם הוא מתחיל מיד עם הכעסים ועם האשמות ועם השנאות, השני מחזיר בחזרה באותה צורה. האם אנחנו יכולים, אולי אתה יכול, לשנות, אולי בדרך העיתונות, אולי תנסה דרך הידברות עם העיתונות, עם האנשים שאתה בקשר איתם, אז צריכים להתגונן סך הכל. כשיש מתחילים, אני מדברת איתך עכשיו, נכון? עכשיו אתה צועק עליי, ואז התגובה שלי לצעוק אליך בחזרה, ואם אתה מתקיף אותי, אני חייבת להתגונן. ואז בא כל הסיפורים, הלך וחזור.
זה מובן, אתה לא צריך את ההסבר שלי, אתה מבין את זה. Rachel, vielen Dank für deine Zeit. Wir drücken alle Daumen, dass die Situation sich wieder beruhigt und sagen herzlichen Dank, Toda Rabah. Schönen Abend nach Haifa. Alles Gute für dich. אני מכבדת אותך ואני אוהבת אותך, אוקיי? תבוא לבקר. אתה מסכים?